איי איי איי, שלוש מילים שעולות לבן אדם הזה מיליונים, שלוש מילים שעולות מיליונים, תקשיבו טוב. הגיע אלינו קבלן שעובד בבנייה לפי מטרים, הוא בעצם קבלן משנה של קבלנים, יותר נכון של יזמים. אני אסביר את התהליך. יזם הולך לוקח קרקע, לוקח קבלן שמפקח על הכל, ואותו קבלן למעשה לוקח קבלני ביצוע. הקבלן מאוד חכם ויודע לקחת הסכמים ועורכי דין שנעשו בצורה הטובה ביותר, ולעומת זאת הבחור שהגיע אליי עם חובות של מיליונים וצוותים גדולים שעובדים עבור קבלנים אחרים, מפסיד ולא מבין איך יכול להיות שהוא מפסיד. מבחינה מדוקדקת של הנתונים, בדקתי, ובאמת הבן אדם יש לו טעות בתמחור. שאלתי אותו איך זה יכול להיות, הוא אומר, תראה, זה הסכמים שאני עובד איתם שנים, וגם כל ההסכמים שלו נחתמו לפני שנים. הרי בית שחתמתי עליו כרגע לפני תקופת הקורונה, החתמתי קבלן שהולך לעשות לי פה את כל עבודת הבינוי והגבס, החתמתי אותו על העלות למטר, מגיע מועד שסיימתי את השלד ועכשיו אני מכניס אותו לעבודה, לפעמים יכול לעבור שנה, שנה וחצי. אז הוא אומר, מה אתה רוצה? זה טוב לי, זה בטוח לי, זה עבודה שבטוח הולכת להיכנס לי, מה רע בזה? שלוש מילים. אז השלוש מילים האלה זה שלוש מילים שכל קבלן שהחתים אתכם על דירה, רשם. אותו בחור שעושה עבודה עבור הקבלן, לא רשם. למה? כי הוא סומך על אלוהי יהיה בסדר, ומה אתה דואג? וכל המנטרות הישראליות הנפוצות ביותר, אז השלוש מילים האלה נקראות מדד תשומות הבנייה. למעשה כל קבלן שבונה אומר, תשמע, מכרתי לך את הדירה ב2 מיליון שקלים, אבל אם מחר מחיר הבטון או מחיר הגבס הולך לעלות, אני לא הולך לשאת בעומס הזה. מה שאני הולך לעשות זה אני הולך לבקש ממך שאתה תשלם את זה, כי אני, איך אומרים, מצמיד את זה למדד תשומות הבנייה. הבעיה היא שגם אותו קבלן, נקרא לו ג'וני, גם הוא כפוף למדד תשומות הבנייה, רק הוא לא כתב את זה מעולם. הוא כתב שהעלות שלו היא נגיד 100 שקלים למטר. אז כשאחר כך הגבס שלו עולה, מי סופג את זה? עניתם נכון, ג'וני שלנו. וכשעולה לו המחיר של המסמרים או כל הציוד, שלא לדבר על העובדים, מן הסתם ג'וני סופג. עכשיו הייתה קורונה, כל עלויות היבוא עלו, הכל עלה, ואת זה אף אחד לא יכול לחזות. אבל מאחר והוא לא עשה הסכם מסודר, לא עבד עם יועץ עסקי, לא עבד עם עורך דין, אפילו לא העתיק חוזה ממישהו אחר שעשה את זה, אלא פשוט אמר, מה אתה דואג, יהיה בסדר, אני עושה את זה מול החברה בניין הזאת, החברה הקבלנית הזאת, אני סומך עליה ב-100%, עם חברה יציבה. העניין שהם גם חברה חכמה, לדעתי זה טיפשות, כן? זה לא חוכמה. הם פשוט סומכים על זה שהוא לא יעשה הסכם כמו שצריך, ולדעתי זו טיפשות, כי אם הוא פושט רגל, גם הם לא ייהנו מהדבר הזה, והם פשוט מנצלים את חוסר הידיעה של אותו ג'וני, בכך שהם בעצם מנצלים אותו, כי הם העלו את מדד תשומות הבנייה, ולמעשה הם גוזרים רווח הרבה יותר גדול, כי המחיר שלו מעוגן, ואת המחיר לרוכשי דירות הם העלו. אז בקיצור, חברים, תפסיקו כל הזמן לחשוב, אני יודע, אני מבין, אני לא צריך עזרה, למה צריך עורך דין, חבל לכסף, לא למה צריך יועץ, אתה כבר יודע הכל, אתה כבר בתחום 20 שנה, סתם ככה, כי אפשר להפסיד מיליונים. הבן אדם הזה עוד שנייה כמעט מאבד את הבית שלו, אני נלחם על הבית שלו בשבילו, בשביל לעזור לו. פשוט זה אחד הדברים שגיליתי תוך כדי העבודה איתו, שהבן אדם עוד שנייה, מה שנקרא, פושט רגל. אז בבקשה מכם, שלוש מילים, מדד תשומות הבנייה, ולאבא, לכו לעזר, תעשו לי טוב, אל תחשבו שאתם יודעים הכל, ואל תחכו שתהיה בעיה, תמנעו אותה עוד לפני שהיא מתרחשת. אנחנו נתראה בשיעור של מחר, וכמובן אתם מוזמנים לתייג חבר שתמיד אומר, אני יודע הכל ואני לא צריך עזרה. ביי ביי.